בתחילת השידור הצהרתי כאן על אהדתי לבייר לברקוזן, והנה מגיע הרגע שלי לעמוד מאחורי האמירה הזאת. זה לא רק בגלל שהם גרמנים וכולי, נפתלי בנט וכל זה, גם אני חולה על התרופות שלהם. אין כמו אספירין לכאב ראש, וחיכיתי שנים שלברקוזן יחזרו לעניינים בשביל שאני אוכל למחזר את הבדיחה הזאת. לא רק, רק לא ידעתי שלכאב הראש יקראו זלטן, ושהוא בעצמו יגיע עם כאב ראש. ברור של זלטן. התעוררתי היום בבוקר, הסתכלתי במראה ונזכרתי. יש לנו מה זלטן. הערבים של פריס עשו עסקה משהו ז'ונגלר. בואו רגיל סמרת. מורת חבילה מפנקת, פרגנתי להם מועדון פאר. הוא המאיז, שאירו פאוגר. בפאוגר והמאיז. אני נרד עם דרכון אייל פלד, אבל אם זה נגמר בתואר, למי אכפת שיש בארון שלי שלד? שאף אחד לא יתעסק לי עם כוח הגברה, כי כשאיברה בשטח, יש איזה נוקאוט לבטח. טוב יאללה, אהרוז את האגו ואתעלל במסכנה גרמנית. תזכרו מגאון ועשו טובה. אל תגלו שמבית ספר נשארתי הרבה לפני השמינית. נסי אין 1981 אין מלמו. מלמו אסתה אין סואסיה. או סואסיה אסתה אין מלמו. לא נותן לו קרק. אז איך הראש? איך הראש? הראש שלו בסדר גמור, איזה עונה יש לו.